שלום, אני נעמה, שמחה היום ללמוד איתכם מאמרים של הברכת שלום זצ"ל, בנו בכורו של בעל הסולם. אז יש כאן ספר מאמרים על פרשת שבוע. היום נמשיך פרשת עקב, מאמר שצ"ג, 3 מתנות. ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד ואת חנן, דברים ז' עד י"ב. תניא, 3 מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים. דכתיב, ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד. ירושלמי, משניות קידושין, פ"א מ"ה. וירושלמי גמרא קידושין, מ"ב. זה בעצם ציטוט שלקוח מהירושלמי, שאומר 3 מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים. בואו נראה מה זה אומר. רחמנים, היינו להיות משפיע. על דרך מהו רחום, אף אתה רחום. ביישנים, היינו שהאדם ירגיש בזמן שהוא מקבל לענות לעצמו בחינת בושה. אחרת לא יהיה לו צורך לעבוד בעל מנת להשפיע. גומלי חסדים הוא גם כן בחינת להשפיע. שעניין רחמנות שייך בצדקה. שהוא מרחם על העני. וזה שייך דווקא בזמן שאין האדם מרגיש טעם בתורה ומצוות. ואז נקראות כל עשיותיו בבחינת צדקה. וגמילות חסדים הוא בין לעניים ובין לעשירים. היינו אפילו שכבר יש לו טעם בתורה ומצוות, ורק עכשיו הוא צריך ליתן יגיעה, על סמך שאחר כך הוא יחזיר לו אותה תמורה עבור יגיעתו. רק שהוא צריך להאמין לו שיחזיר לו אחר כך. אני אעצור רגע. אז יש כאן בעצם רחמנים, ביישנים וגומלי חסדים. אז הוא אומר רחמנים זה אנשים שמשפיעים, רחימו זה גם בארמית אהבה. אוקיי, אני רוצה להיות משפיע, כמו שהקדוש ברוך הוא משפיע, אז גם אני רוצה להשפיע. וביישנים זה הנקודה שלא ביישנות, כמו ששמעתי מהרב גוטליב, זה לא חוסר ביטחון, זה לא שעם ישראל אין לו ביטחון בהשם אז הוא ביישן כזה. לא, זה ביישנות דקדושה שאני מתבייש לקבל. הקדוש ברוך הוא כל כך נותן לי, כל כך משפיע עליי, אז אני רוצה להיות כמוהו, אני לא רוצה להיות נפרד. בעצם אין פירוי יותר גדול מאשר לקבל. בעצם כל הסיטואציית חיים שלנו זה קבלה, כי אנחנו בגוף ואנחנו רצון לקבל, ככה נבראנו. הנשמה כביכול כל הזמן דוחפים אותנו מלמעלה לקבל עוד ועוד שפע. זה הקונספט שלנו פה בעולם הזה. והדבר הזה הוא יוצר בחינה של בושה, של להתבייש בעצם מהדבר הזה שאני מקבל. ואחרת אין צורך לעשות את העבודה הזאת של להיות משפיע ולהידמות לבורא. אז הבושה הזאת היא דבר קדוש, היא דבר יקר. עושים את הדבר הזה. וגומלי חסדים, בעצם יש 2 אפשרויות כאן. זאת אומרת, או שאתה עובד כאילו את השם, כאילו בחינת צדקה, או שאתה עובד את השם מבחינת גמילות חסדים. הצדקה נותנים לעניים. והעני ברור שהוא עני. אבל מישהו שהוא נגיד עשיר, אז לא ברור לי אם הוא עני, אם הוא עשיר. לתת צדקה למישהו שהוא כאילו לא נראה לי שהוא צריך את זה, זה כבר דורש ממני איזושהי יגיעה, איזושהי עבודה מעל הדעת. אוקיי? אז אם אני מבינה שהבן אדם הזה עני והוא חסר, ועכשיו אני נותנת לו, אז ברור שהוא שמח ואני שמחה והכל טוב. אבל אם אני עכשיו לא ברור לי שהוא עני ואני צריכה להעניק לו, אז זה בסדר, כאילו זה סוג של חסד. זה לא צדקה כבר, זה חסד. גמילות חסדים זה משהו שאנחנו לא מסתכלים על איזה בן אדם, זה נותנים לו. כי יש גמילות חסדים, כי אני נגמלתי מלרצות לקבל, אני נגמלתי מהחסדים, אני רוצה להשפיע, וזה לא משנה מי.
וזה דורש איזושהי הגיעה, לפעמים, כאילו להגיע למדרגה הזאת. ופה בעצם בעל הסולם אומר, אפילו שבן אדם יש לו טעם בתורה ומצוות, רק עכשיו הוא צריך ליתן יגיעה, על סמך שאחר כך הוא יחזיר לו אותה תמורה עבור יגיעתו, רק שהוא צריך להאמין לו שיחזיר לו אחר כך. אוקיי, נגיד בן אדם שהוא עני, אז ברור לי שהוא עני, אני לא צריכה איזה כוונה מיוחדת, ברור לי שהוא עני. אוקיי, זה ישר משמח. אם אני מרגישה ענייה מול הבורא, אז ברגע שנותן לי לעשות מצווה, נתן לי לעבוד אותו, זה דבר ישר שהוא משמח. אבל אם אני מרגישה שאין לי טעם, לא הרווחתי כאן רווח אמיתי, זאת אומרת, עבדתי את השם, אבל לא הרגשתי את הרווח, אז זה כבר גמילות חסדים. זאת אומרת, אני מרגישה שהשם יחזיר לי את זה בעתיד, אני עבדתי, אני עשיתי איזו יגיעה, הדבר הזה אני אקבל עליו תמורה בעתיד, אוקיי? נמצא לפי זה שיש בית מיני עבודות. א', בחינת צדקה, היינו שהוא נותן יגיעה בתורה ומצוות, ואין רוצה שום תמורה חוץ מעבודתו. ב', שהוא מרגיש שהוא נותן צדקה. שהוא מרגיש שהוא לא נותן צדקה, היינו שבטוח שהוא יקבל אחר כך תמורה עבור היגיעה. וכאן עיקר החיסרון הוא בזמן. זאת אומרת, אם הוא מקבל תכף אחר היגיעה את התמורה, זה נקרא מחירה וקניין. כדרך שנותנים כסף ומקבלים תמורה. רק בזמן שצריך לחכות לתמורה, על דרך היום לעשותם ומחר לקבל שכרן, זה כבר נקרא הלוואה וגמילות חסדים. אם אני מקבלת באותו רגע את התמורה על מה שנתתי, יגיעה, אז זה כבר תשלום, זאת אומרת, יש כאן משא ומתן, אבל אם אני לא מקבלת את זה באותו רגע, אז זה כבר גמילות חסדים, אוקיי? זה כבר הלוואה וגמח, כמו שבאים להתחתן זוג צעיר, והם הולכים לגמח של חתן וכלה, אז נותנים להם כל מיני ציוד של חתונה, נותנים להם כסף לחתונה, אז לא באותו רגע הם צריכים להחזיר את זה, אוקיי? אז זה גמילות חסדים שנותנים. אז בעצם הדבר הזה, זה שתי אפשרויות שאנחנו יכולים בעצם לקבל את השכר כביכול, את התמורה, את ההרגשה של וואי, אני עובדת לפני המלך, או שבן אדם מרגיש עני אז ישר אוטומטית, או שהוא במשא ומתן, זאת אומרת, הוא נתן, הוא הולך להרוויח, או שהשכר יגיע לעתיד לבוא, מה שנקרא, מחר לקבל שכרה. והאדם צריך לקנות בעצמו אלו ג' המתנות. היינו להשתדל למצוא חן בעיניו יתברך, שהוא ייתן לו את ג' המתנות הנ"ל. כי דרך העולם הוא, האיש אשר מוצא חן, אזי נותנים לו מתנות. אבל מטרם שזוכה לקבל מתנות, אין האדם מסוגל מצד הטבע לעשות מעשים כאלו. רק מבחינת החינוך יכול האדם לבוא לידי הנ"ל. אבל אין זה שלמות. מטעם מה שמקבלים מהחינוך, נקרא זה בלי כוונה. היינו שאין לו בחירה. זאת אומרת שכל מה שהוא עושה, הוא עושה בהכרח. וההכרח לא יגונה ולא ישובח. כי אין האדם עושה מרצונו הטוב, אלא מרצון שהסביבה גרמה לו. ואילו הוא היה נמצא בסביבה אחרת, אזי הוא היה עושה דברים אחרים לגמרי. מכפי מה שהוא עושה. אלא בזמן שמקבלים, זה מתנה מאת השם יתברך. זה נקרא שלמות. שאז כבר עושה הכל מרצון עצמו. אוקיי, אם בן אדם הוא חונך להיות בן אדם טוב ומוסרי ומנומס, אז כאילו כל אישה שהוא רואה הוא פותח לה את הדלת, אבל זה לא איזה קשר, זה לא איזה דינמיקה רגשית, הוא פשוט מחונך. לעומת זאת אדם שקנה את זה, זאת אומרת הוא נמצא כבר בסביבה שאף אחד לא פותח את הדלת בפני נשים ואף אחד לא מתנהג יפה, והוא ממשיך להתנהג ככה, והוא כבר, אפילו שמבזים אותו, אולי צוחקים ממנו, אז הוא ממשיך להעריך אנשים, לכבד אותם ולפתוח להם את הדלת. אז אתה רואה שהבן אדם הזה רכש את התכונה הזאת, זה לא משהו שכאילו אין לך. זה כבר לא חינוך, חינוך זה משהו שהוא בעצם באיזשהו מקום הוא הכרח על הבן אדם, כי הבן אדם
פשוט ככה הסביבה מתנהגת, הוא לא יכול להיות שונה פתאום מהסביבה, אוקיי? אבל אם זה כבר בן אדם מגיע למקום שונה וממשיך את התנועה הזאת, אז התנועה הזאת היא כבר קניין. אז יש כאן הערה של הרב גוטליב, בואו נראה. יש להבין, אם האדם כבר בגדר רחמן, היינו שיכול לעבוד שלא על מנת לקבל תמורה, בשביל מה צריך להיות גומל חסד, גומל חסדים? אם אנחנו כבר הגענו למדרגת משפיע, אנחנו כבר רחמנים, אז מה העניין של הגומל חסדים? תגידו שיש שתי מתנות, גומל חסדים ורחמנים, למה צריך את המתנה, רחמנים וביישנים נניח. למה צריך את הגומלי חסדים? מה זה הגומלי חסדים, הוא שואל? היינו לעבוד על מנת לקבל תמורה? ובכלל, מדוע גומל חסדים נחשב שקיבל מתנה טובה מהקדוש ברוך הוא? זה מעוגן בטבע של האדם לעבוד על מנת לקבל תמורה אחר כך. ומה שונה זה מערבים, שמתאבדים ומאמינים שיקבלו טובה בעולם הבא. ואם היה גומל חסדים שלב לפני רחמנים, אזי היה מובן. אבל מן הירושלמי משמע שכל הגימל נוהגים בזמן אחד. אפשר לפרש שרחמנים זה לעניים וגומלי חסדים זה לעשירים, אבל שלא על מנת לקבל תמורה. ויש להבין ולהוסיף ולהבין לפי הפשט הפשוט עניין של גמילות חסדים, היינו שהאדם מלווה לחברו כסף ואחר כך מחזיר לו את הכסף. אם כן, אותו אדם לא הרוויח כלום, רק נתן לו להשתמש בכסף זמן מסוים ואחר כך החזיר לו את אותו הסכום. אבל הלשון של האדמו"ר זצ"ל על מנת לקבל תמורה היא קשה. אוקיי? יש כאן בעצם נקודה שהרב מעלה. מה הדבר הזה שכאילו אנחנו גומלי חסדים, כאילו אנחנו רוצים להרוויח כאן איזושהי נקודה, שאנחנו גומלים איזשהו חסד ועל מנת שיחזיר, כי ברגע שאתה נותן למישהו בגמח, אתה בדרך כלל מצפה שהוא יחזיר את הדבר הזה שנתת לו, הגמילות חסדים. נותנים כסף, מחזירים. אז מה זה הנקודה הזאת? שאלה. בסדר? נשאר איתה. אני חושבת שיש כאן איזשהו נקודה כן, שאתה יכול להסתכל עליה כביקורת אולי. מעניין, אוקיי? אנחנו לא הבנו. אם הרב שואל על זה, אז קל וחומר שאנחנו גם לא יודעים. אבל זה לשון קשה, זה לשון שאולי גם קצת באה להגיד, בוא נחזור למקום של הצדקה, ולא נשאר בגומל חסדים. אבל זה מין אופציה, זה אופציה לעבוד את השם בה, ואולי זאת המתנה, שיש אופציה כזאת. לעבוד ככה את השם על מנת לקבל שכר. שאלה, בוא נמשיך. ויש להבין למה דווקא ג' הדברים האלו, ומה החשיבות שבהם. שהקדוש ברוך הוא צריך לתת אותם, ובלי נתינתו, משמע שאין האדם מצד עצמו מסוגל לעשות אותם. אוקיי? אז בן אדם, קודם כל אמרנו שבן אדם צריך לקנות את המתנות האלה. זאת אומרת, הוא צריך להשתדל למצוא חן בעיני הקדוש ברוך הוא, כי ברגע שאני מוצאת חן בעיני מישהו, אז המישהו הזה הוא רוצה להעניק לי, הוא רוצה לפרגן לי, הוא רוצה לתת לי, אוקיי? כמו מישהו שאני מאוד מאוד אוהבת, אני מאוד מאוד מעריכה, אני מאוד מחשיבה, אז אני רוצה כל הזמן לחשוב עליו, מה אני יכולה לתת לו, מה אני רוצה לפנק אותו, אוקיי? אז אותו דבר, הנקודה כאן, נשאלת השאלה, איך אנחנו עושים את העבודה הזאת גם? למצוא חן בעיני הקדוש ברוך הוא, אוקיי? אז זה, הנקודה כאן זה לחנך את עצמנו, לקנות את המדרגה של האהבה, להיות בה על מנת להשפיע, להידבק בבורא, שאנחנו הכי נמצא חן בעיניו והוא רוצה לתת לנו את המתנות האלה. אוקיי? אז למה דווקא ג' הדברים האלה? ומה החשיבות שבהם? שהקדוש ברוך הוא צריך לתת אותם, ובלי נתינתו משמע שאין האדם מצד עצמו מסוגל לעשות אותם. אוקיי? אז למה בעצם הדברים האלה הם הכי משובחים, מתנות הטובות,
מה זה הדבר הזה שהאדם מצד עצמו לא מסוגל לעשות אותם? שזה עניין של נתינה. זאת אומרת, או שקיבלת או שלא קיבלת, אבל אתה לא יכול לבד. העניין הוא, היות שמחשבת הבריאה הייתה כדי להיטיב לנבראיו, לכן נקבע בהנבראים טבע אך ורק לקבל לעצמו, ולא להשפיע לזולתו שום דבר. מסיבה זו נעשה האדם נפרד מהבורא יתברך. ובזמן שהאדם נעשה נפרד מהבורא יתברך, אזי אינו ראוי לקבל שום דבר מהבורא יתברך. היינו, אפילו שהבורא יתברך רוצה לענות לנבראיו, אבל הנבראים אינם יכולים לקבל מטעם שאין להם כלים לקבל. כי כלי הקבלה נקראים כלים בהשפעה. ומצד הטבע יש להם רצון לקבל ולא להשפיע. נמצא לפי זה שהם נשארים בלי שפע מצד החסרון הכלים. ומובן מאליו, בהיות שהקדוש ברוך הוא נותן להם הכלים המתאימים לקבל, שאין לך מתנה יותר גדולה מזו. כי רק זה חסר להם. ומעתה כבר הם יכולים לקבל את כל הטוב המוכן בשבילם. ועכשיו נבאר הביאור של 3 המתנות הנ"ל. רחמנים, פירוש, על דרך מה הוא רחום, אף אתה רחום. היינו להשפיע, שהקדוש ברוך הוא נתן מתנה לעמו ישראל, שיוכלו להשפיע לזולתם. ביישנים, היינו להרגיש את דבר הקבלה לדבר מאוס וגיאול. נחזור, ביישנים, היינו להרגיש את דבר הקבלה לדבר מאוס וגיאול. אחרת, לא יחשיב את כוח ההשפעה לדבר חשוב, שידע לשמור את הכוח הזה לדבר מציאה. ואם אין לו השכל הזה, נקרא שוטה, ואז הוא מאבד מה שנותנים לו. היינו המתנה דכוח ההשפעה. מה שאין כן שמרגיש את האיסורים של מאוס וגיאול של הקבלה, אזי הוא בטוח שישמור את עצמו, שלא לאבד את הכוח הזה. כי האיסורים הם בחינת שמירה, על דרך שמירה שישנה באש. כי כדי שהאדם ישמור את עצמו, שלא יישרף, ישנם איסורים. היינו כי בשעה שהאדם מושיט את אצבעו לתוך האש, תכף הוא מרגיש את איסורי האש. ואיסורים אלו מבריחים את האדם מן האש. נמצא שרק הודות לאיסורים הוא ניצול משריפה. כמו כן כאן, בעת שהאדם מרגיש בחינת גועל ומאוס בקבלה, אז הוא יודע לשמור את עצמו שלא ייפול ברשת הקבלה. היוצא מזה שגם הבושה היא מתנה, בכדי לבוא לידי השפעה. אז מה זה המתנה הזאת של הבושה? בעצם יש לנו, ברגע שאני כל כך מודעת לזה שהקדוש ברוך הוא מסתכל עליי ונוכח איתי, ורואה אותי בכל תנועה, ואוהב אותי גם, אז אני מרגישה כמה הוא נותן לי וכמה הוא מעניק לי, אז ממילא כאילו האיסורים שלי הם לא מדבר חיצוני, מחלות, חס וחלילה, כל מיני כאלה, אלא מעצם החוויה הזאת של חיים בלי הקדוש ברוך הוא, שבעצם כל דבר שאני מקבלת ואני לא משפיעה, זה חוויה מתסכלת לאדם שכל כך מודע לזה שהקדוש ברוך הוא איתו, כל כך נוכחת המציאות הזאת שהבורא מסתכל עליי ואוהב אותי ומקיף אותי מכל צדדיי, כמו שאומר הבעל שם טוב הקדוש באיגרת, שאפשר לקרוא במוצאי שבת וזה סגולה. אז הדבר הזה שאני כאילו ירחווה את הבורא כל כך נוכח, זה דבר שהוא מתנה אדירה עבורי. כי ככה, ברגע שאני אגע באיזושהי נקודה של קבלה, אני ישר אחווה איזושהי כפייה מזה, אני אחווה תחושה של כאב וצער ואיסורים מזה. ואזכר כמה זה נורא, כמה זה מרחיק, כמה אני לא בחוויה של אחדות עכשיו עם האינסוף, עם הטוב והמיטיב, עם האחד, הפשוט הזה. אני נפרדת, אני מקבלת, אני אישיות בפני עצמי, והדבר הזה, החוויה הזאת
היא כואבת לי. ככל שהיא כואבת לי, אני אברח ממנה ואני אתרחק ממנה ואני אבין שהיא מסוכנת, אני אבין שהיא כמו אש, ממש אש. ולעומת זאת אני ארגיש וואו, חוויה של נתינה, השפעה. זה נעים, זה מענג, זה משמח, זה מחבר אותי לאינסוף, זה מחבר אותי לבורא. פה אני מרגישה שאני היד האריכתא שלו. אני חלק ממנו, אני לא נפרדת ממנו. ממילא כל השפע יכול לזרום. כשאני מחוברת לטוב והמיטיב. כי אני בעצמי מטבע ועצם ההטבה הזאת היא להיות חלק ממנו והיא להיות קרובה אליו, וזה בעצמו משמח את מי שמחפש לעבוד את השם. ועניין גמילות חסדים הוא כמו שאמרו חכמינו זיכרונם לברכה, שהוא בין לעניים ובין לעשירים. כי מטבע שהאדם יכול לעשות טובה לזולתו, דווקא בזמן שבטוח שחברו נמצא בשעת דוחקו, שהוא בבחינת המקיים נפש אחת מישראל. אבל גמילות חסד קשה לו לעשות, שליבו אומר לו אין דבר, הוא יכול להשיג הלוואה גם אצל השני, והאדם צריך להיות בבחינת השפעה, באופן שבכל הזדמנות שבאה לידו, שיכול משהו להשפיע לזולתו, הוא צריך לעשות. כי זהו הכל בכדי שיוכל להשפיע נחת רוח ליוצרו. אוקיי, אז חשוב הנקודה הזאת שאני נותנת למישהו לזולת, קודם כל מה שעומד לנגד עיניי זה החיבור שלי לבורא. כמובן שהזולת האנושי הוא יקר והוא חשוב מאוד, אבל למה? בגלל שאני רוצה להתחבר לטוב והמיטיב הכללי שמנהל פה את כל המציאות, ולטוב והמיטיב שנמצא בזולת, שזה באמת הנשמה שלו, זה באמת הזהות שלו, ושזה הזהות שלי גם, הטוב והמיטיב. זה הזהות האמיתית שלנו. אז כדי להתחבר לנקודה הזאת, אני צריכה להבין שהזולת הוא אלוקי. זה הקדוש ברוך הוא נותן את ההזדמנות הזאת לעשות חסד. כי אם מגיעה לכאן איזושהי חברה ומבקשת הלוואה, ואני יודעת שהיא לא מסכנה, היא לא ענייה, היא בסדר. אז אני אומרת שתבקש מהבנק, כאילו מה היא רוצה ממני? אין לי כסף. אבל אם אני מבינה שזה בורא עולם נותן לי כאן הזדמנות להשפיע, ואני לא מסתכלת ענייה, לא ענייה, עשירה, לא עשירה, אני נותנת כי לי יש הזדמנות לעשות גמילות חסד. נכון, היא תחזיר לי. אז זה בעצם מרמז לי גם על הנקודה של שאנחנו לא מתחשבנים, אנחנו פשוט בהשפעה, אנחנו פשוט כמוך, בורא עולם. אתה גם לא מתחשבן איתנו. אתה לא בודק אותנו אם אנחנו טובים או רעים, אתה נותן לנו זן ומפרנס לכל. כמו שאתה זן ומפרנס לכל, ככה אני רוצה להיות. אני רוצה להיות בהאזנה, בהשפעה, כי אני רוצה להידבק במידותיך, מהו רחום, אף אתה רחום. ואם אני רואה כאילו איזשהו משהו לא טוב בזולת, אז אני בודקת את עצמי. כי אין לי עניין לבדוק את הזולת, אין לי עניין לחנך את הזולת, אני רוצה לחנך את עצמי בהשפעה, להתקרב לבורא, ולעשות את הדברים לא מתוך, אוקיי, ככה חונכתי ללכת עכשיו לעזור לאדם הזה. לא, גם כשזה קשה וזה בסביבה שהיא לא מותאמת, היא לא מנומסת ולהמשיך להיות מנומס. היוצא מכל הנ"ל ששלוש המתנות האלו הן הכלים שעמהם האדם מסוגל לקבל כל טוב וכל העונג שהכין השם יתברך בעדו. כל טוב וכל העונג שהכין השם יתברך בעדו. והיות שזהו נגד טבעו של האדם, ואין האדם מצד עצמו מסוגל לעשותו, לכן נקרא זה מתנה, שהמתנות האלו נתן הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. בעזרת השם שנזכה לקבל את המתנה, להכין לה כלי ולקבל אותה לשם שמיים. תודה שצפיתם, שיהיה ערב טוב לכולם.